עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. טוב, תקשיבי, איזה טירוף על הדבר הזה. מה, כאילו, אני לא מבינה, את היית עוברת הדחות ואז נכנסת לחדר רך ועדיין גלוס משלם. קודם כל, אני עשיתי, לקחתי מעיניו השראה, לקחתי את הליפ גלוס, שמתי אותו בתוך המיקרופון. לייבל, לייבל, אני רוצה לייבל. פנטי. פנטי ביוטי. נראה לי שקוראים לו גלאס, כאילו, משהו ממש שקוף, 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 שקוף. מדהים בעיניי ברמות. טוב, ברוכה הבאה לעוד פרק של מי מספר לכם. למי שלא מכיר, לא יודע, לא זוכר, אני רומי גיאור, ואנחנו כאן במי מספר לכם, ננסה לתקוף, לחוות יחד, לפתור ולהבין את כל בעיות גילאי ה-20 וה-30. והיום בפרק שלנו, הדר שירי, 8 ימים אחרי היציאה מהאח הגדול בגמר, בתור פיינליסטית. מאוד מאוד מרגש, מי שהצליחה לפרוט לי ככה על מיתרי הלב, כשהציגה את עצמה כילדת שמנת עם אופר בבית, אבל הצליחה לשבור את תקרת הזכוכית, ולהוכיח לכולנו שגם לילדות שמנת יש הרבה הרבה מה להגיד, ובאינטליגנציה רבה, אז היי הדר שירי! היי אוש, מה קורה? מה העניינים? מושלם, מה איתך? אני חושבת שאת צריכה לענות על זה. את יצאת מהכלוב. מלא, 8 ימים כמו נס חנוכה. 8 ימים כמו נס חנוכה, ותראי, אני הנס. וואו. וואו, התחברת. נס וסטילה. יפה. אני באלם תרבות. אלם. זה משהו שאני לא יודעת מתי אני אצא ממנו ואיך, אבל כאילו, זה נראה לי אלם הכי חיובי שהיה לי. זה חיובי, אבל הייתה לך נפילת מתח? של החיים? כן, היה איזה יומיים במיטה. אני בעיצומה. לא היה יומיים במיטה, לא נתתי לעצמי, ממש לא. וואו, יפה לך, אני הייתי איזה 4 ימים במיטה. לא נתתי לעצמי, וגם האמת שלא נתנו לי. כן. הייתי מוצפת, ואני כאילו, נמאס לי, נמאס לי. כל 4 חודשים האחרונים הייתי, את יודעת, כאילו תקועה בתוך בית, בקושי עושים משהו. בסוף, התגעגעתי לחיים. התגעגעת לחיים. כן, טוב, עברת מסכת אירועים לא פשוטה בתוך הבית. אפשר להגיד שהתמודדת סוג של לבד מול גוב הריות של אנשים שנהנו לתקוף אותך באיזשהו מובן. אני חושבת שהתמודדת בגבורה, אבל יש משקעים, כאילו יש... אני רק עכשיו מבינה את סדר גודל של הדבר, כי את השיחות שראו בבית, שמדברים עליי, צריכים להבין שאני לא... ברור, את לא מודעת. אני לא מודעת, וגם לא דמיינתי שזה היה בסדר גודל כזה, כאילו ראיתי את הסרטון שאני מכינת ג'חנון, ומדברים על זה שאני חולת צומי, כי אני מכינת ג'חנון, אני אומרת, אם עליה, אני הכנתי לכם ג'חנון, אני אפילו לא אכלתי אותו, איזה צומי, מה הקשר צומי? תשמעי, זה יכול היה להתאפס כמתחנף לפעמים. אם את מכינה אוכל למישהו בבית שאת לא מסמפת אותו והוא לא אותך, אז כאילו למה את כולם. טוב, יפה, אדר. את רוצה לשמוע מה מחכה לנו בפרק של היום? יאללה. קודם כל אנחנו נתחיל בפינה האהובה שלנו והמוכרת ריאליטי צ'ק, יש לנו פה קלפים כפי שאת רואה תכף ניגע בהם, תדעו לכם חברים מכירים שאני תמיד מקשיבה ומיישמת אז גם את התגובות שלכם לקחתי וכמובן שנתחיל בזה, ונעבור משם לשאלות שלכם, העוקבים שלי, פתחנו תיבה אתמול ועלו כל מיני שאלות מעניינות, משם נעבור לשיחת לב ולב על רשתות, מערכות יחסים רעילות שלנו עם עצמנו, עם הרשתות החברתיות, אולי באופן זוגי, ובסוף לפינה מי מספר לכם היום, הדר תספר, והיא הולכת לספר משהו שאף אחד עוד לא שמע, תקני אותי אם אני טועה, לא שמעו את הסיפור הזה. ממש על קצה המזלג, אבל פה אני הולכת לפתוח. ממש לפתוח, אז איזה כיף, יאללה, שנתחיל? יאללה. שאלות העוקבים שלי. שלי, האמת, תדעי לך, לא רציתי לדון באח הגדול, גם אמרתי לך שהשיח שלנו היום הוא באמת אחר, שונה, עמוק יותר, בא לי את הדר שלפני, בא לי את מי שאת, הפרסונה שאת. בא לי גם להיזכר אגב. שזה יהיה מקסים להיזכר בזה ביחד, אבל העוקבים רוצים את מה שהם רוצים, ולכן אני אקריא, עוקבת בשם דורית שואלת, אחרי שראינו שהיא ואור הנסיך דיברו בפייסטיים, מה קורה ביניהם? היי דורית. היי דורית. מה קורה? פשוט בסופו של דבר... אנחנו נמצאים באותם קבוצות וואטסאפ, אנחנו יש קבוצה של העונה. ברור. כן? ברור. מדברים שם? ברור. כל פעם שאני פותחת את הוואטסאפ יש איזה 200 הודעות. די. אני לא מצליחה לעמוד בקצב. אבל כולם כולם, גם אלה של ההתחלה. כן. מיכל. כן. אז אני ראיתי שאני אגיד בזמין למסיבה שלו, ישר כאילו מיירתי להגיד כאילו תקשיב אני בפנים, כי זה לא היה ברור להם שאני באה. שלחתי לו, אני מגיעה, כאילו כן וזה, והכל טוב, גם מברוק על הכל. בסוף אנחנו היינו באותה סירה, אז גם שאנחנו לא מסכימים על מלא דברים, מתוך נימוס אתה, יש דברים שצריך להתייחס אליהם, אפשר פשוט למחוק את הבן אדם, גרת איתו עכשיו 4 חודשים, גם אם אתה לא מסתדר איתו. יפה. אז הדבר הראשון שעושה לעשות לי פייסטיים, אמר לי, לא, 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 לא. זה פיפי בתחתון, שאנחנו מדברים בוואטסאפ, אז אמרתי לו, זה באמת מוזר. ועשינו צחוקים,
הוא ראה את הרעיון שדיברתי עליו, כאילו טילטיל תפס אותי שדיברתי על משהו, אני לא יודעת איך טילטיל הצליח לקרוא בין השורות את מה שאמרתי ליוסי, כי יוסי בעצמו לא הבין, גאון. אבל... אני לא ראיתי את הרעיון, לא, מעלה. פשוט כאילו שאלו אותי, אני חושבת שעריב בני לבן אור התחיל בגלל שכאילו הוא רצה משהו איתי, ובסוף זה לא התממש. כן, אבל יש לו בת זוג. אז כשהוא בא לך, הם לא היו, הם לא הגדירו את עצמם ביחד, תוך כדי החוויה, כאילו, הם היו ביחד, הם החליטו להפסיק בגלל כל מיני דברים, אוקיי. והיא נשארה בלב שלו, mm-hmm. עד עכשיו, mm-hmm. וככל שעבר הזמן שם זה התחזק. טוב, שאלה הבאה. נו, נו. מה היא שואלת? מה קרה בחבורת ברץ? למה אמילי עברה להסתובב רק עם הדר 24-7 ועיניו לא חלק? טוב, קודם כל, אני גיליתי שאנחנו חבורת הברץ ממש לפני איזה 3 ימים, פיפי בתחתון. אני חושבת ש... מה שאני עושה עכשיו זה כאילו מה שמרגיש לי נכון וכאילו אורגני. לא קרה, זה הקטע שלא קרה. שמעתי כל מיני דברים מכל מיני כיוונים, גם מהחברים שלי, גם ברעיונות, גם באוף דה רקורד, גם ראיתי כל מיני קטעים. שלא אהבת. שכאילו הם לא עקביים לי, אני בן אדם שהוא מאוד מאוד עקבי. שימו לב את מי העמדתי, תמיד אותם אנשים, ואם לא אותם אנשים, אז משהו שמאוד הגיוני. אף פעם לא היו איתי דברים שהם מפתיעים. אז לשמוע שעינב אומרת לאנשים שלא היינו כזה חברות, והכל עניין של עריכה, או פתאום לבוא אליי ולקפוץ עליי בגמר ולהגיד לי, את היית הזוכה שלי, איזה בסה שיצאת, ובכל מקום אני רואה שפרסמת אור. עכשיו, אין לי בעיה שאמרת אור. תגידי את מה שיש לך, אבל... אל תגידי לי משהו אחר. אני במצב כאילו שאני מקבלת כל כך הרבה אינפורמציה, אז איך את באה אליי עם אינפורמציה מוטעת? כאילו, זה כאילו לא התחברתי. וזהו, אני מעכלת את החוויה, ואני נמצאת איפה שכיף לי. איפה שבא לי. כן. וכאילו לא בא לי. אז איך בעצם המצב בין אמילי לעיניו? כי הן רצו לעבור לגור ביחד, הייתה איזו סיטואציה. האמת שכאילו, אני לא כזה נכנסתי לזה. הבנתי את אמילי. בסופו של דבר, היא גם הולכת עם מה שבא לה כרגע, חווינו חוויה מטורפת. כן. אני רוצה שהכל יהיה קל, עכשיו אני לא כל היום עם אמילי, זה שאנחנו מעלות את זה, ושאנחנו חברות, ואנחנו כאילו מאוד אוהבות אחת בשנייה. אבל התדירות היא יותר גבוהה מהשאר, ובואי. תשמעי, בסוף הזמנתי גם את עינב לצפות בפרק אצלי בבית, היא לא יכולה להגיע, זו שהיא לא מוזמנת לדברים, אוקיי? פשוט אני חושבת את השיחה שלי ושלה, אני רוצה לעשות אחד על אחד. את חושבת שיש מקום לאישור הדורים ביניכן? בטוח, אני פשוט לא חושבת שאנחנו, כאילו הציפייה הזאת שכולם יהיו חברים של כולם וביום יום וטטטטטטט, זה כאילו, אז זוי בעיניי, אני ביום יום יש לי שתי חברות, אתם כאילו, אתם נורמליים? יפה. טוב, מקובל, מקובל עלינו. מרדוק שואל. מרדוק. זכר, זכר ממין זכר. איך החברה הטובה שלך, סוגריים, אחות של שילה, הגיבה ליחסים בינך לבינו? את האמת שאחות של שילה היא רקדנית והיא בארצות הברית כרגע, בקושי יצא לנו לדבר, אני הבנתי שהיא לא התלכלכה מולי, היא לא דיברה עליי ברעיונות יותר מדי, היא ממש אמרה על זה, אני חושבת שבאיזשהו מקום היא גם ידעה עם מי אני מתמודדת, היא יודעת מזה אח שלה, אני יודעת איפה שנכנסתי לך ידעתי קצת על שילה ולא רק ממנה, כאילו... מה שמעת על שילה לא רק ממנה? שהוא תרללת, נו, הוא מטורלה קצת. ומה מתבטא, תרלו? את צריכה שאני אסביר? אני בטוח יודעת, אבל אולי המאזינים שלנו והמאזינות. כאילו זה הפך פחות, זה הרבה דברים, זה לא שהוא שיחק שם, זה באמת שילה, וזה נראה לי אפילו יותר גרוע. אז אני חושבת שהדר מאוד חיבלה את הסיטואציה, אני ממש ממש נשכתי את הלשון עם שילה המון המון זמן, אני ראיתי אותך בסיטואציה כאלה בבית. ממש. להפך, אני חושבת שכאילו... זה ממש התעלית על עצמך בסיטואציה הזאת? מאוד, כי היו סיטואציות שאם זה היה מישהו אחר, אני פשוט מזמן הייתי פותחת עליו, ורציתי לתת לו עוד צ'אנס ועוד צ'אנס, וגם כשעמדתי לצידו, זה היה חלק בגלל זה. ראו שנתת לזה המון המון מקום. אז היא הייתה ממש חמודה בקטע הזה, היא בסוף חייבת לעמוד לצד אח שלה, ואני מכבדת גם את זה, אני והיא נשב, אנחנו נדבר, אנחנו נהיה בסדר, אחות, אני שרופה לה על החיים. בן אדם מאוד הגיוני, בגדול. רצח. בשורש שלך, את בן אדם מאוד הגיוני. בואי, מזל מאוזניים זה המזל היחיד שמיוצג על ידי מכונה. לא, כאילו, משאלה לשאלה, אני צריכה להבין שאת רואה דברים, כאילו, במין ריאליות מקסימלית כזאת, שאת פשוט אומרת, it is what it is, כאילו. מה היית, תנגד אח שלה בשבילי, בואי. תכלס. עוקב שלא הצלחתי לבטא את השם משתמש שלו, שואל, מה קורה בינך לבין יהב? וואו, אז... היה לי מאוד קשה. אני יצאתי לתוך מציאות שכאילו תפרו לי למידותיי מערכת יחסים, פשוט אף אחד לא שאל אותי אם אני... אבל את הראת עניין בתוך הבית. עניין זה לא אומר, זה כאילו... זה אפשרות לבחון. תחשבי, זה מחשבה מסוכנת, זה שברגע שאתה מראה עניין, ישר תופרים לך משהו, ישר מחליטים מה אתה רוצה. אבל הוא היה מאוד מאוד שם. זה בסדר, אני... גם יכולה להבין מהצד שלו איך הרגשות מתגברים, שאתה יכול לראות את הבן אדם מדבר עליך וחושב עליך, מהצד שלי היה לי ניתוק.
עכשיו, סיטואציה מאוד מוזרה. אבל הוא היה אצלך בערב גמר, הוא הגיע אליך הביתה, הוא הביא זר פרחים בשטאפ, מאוד חשוב בשטאפ, הוא תיאג את הזר פרחים. תקשיבי, שנייה. גם הגומיה בשטאפ? לא. לא? הוא קנה את הגומיה? תקשיבי, כן. תקשיבי, השטאפ היה מעשה טוב, זה לא שהוא היה צריך את השטאפ בשביל לקנות פרחים, אוקיי? אז יפה שלי, אז למה? כי מי שפנה אליו, הוא כאילו עבר איזשהו סיפור ממש רציני. אה, זה סיפור יפה מאחור. הוא עשה מעשה טוב, כאילו, הוא עשה מעשה טוב. הוא לא צריך את זה בשביל לקנות פרחים, כאילו זה הכי קל לצחוק על זה, וגם זה מצחיק שמדברים על זה. כי גם צחקו על זה ברשת. אין, כי הכי קל גם לצחוק על יאהב, איזה גיבורים, אבל... למה קל לצחוק על יאהב? כי כאילו זה הטרנד עכשיו, להסתלבט עליו, יאללה, מספיק. מספיק. אני רוצה לראות שאתם מביאים לחברה שלכם פרחים, והיא כאילו מפריע להם זה שטאפ או לא. יאללה, מספיק. אבל תספרי שהשטאפ הוא באמת מחווה יפה. מאלף, אני לא זוכרת בדיוק מה הסיפור מאחורה, אני רק זוכרת שמישהו פנה אליו, ושהוא עבר סיפור מאוד מאוד קשה. השטאפ, ובאתי להגיד לך פחות יפה שלי. אני גם הבנתי ברשת מה הם רוצים, אבל הוא לא הסביר את עצמו, אז אמרתי לו, למה לא הסברת מה זה היה? למה לא הסברת שזה השטאפ? בגלל שיש מישהו שפנה אליו, והוא עבר איזשהו סיפור מאוד מאוד קשה, והעסק שלו היה בקריסה, והוא רצה להרים לו. יפה. גם באישי וגם במקצועי, הבן אדם הזה התרסק. אז כאילו בסוף ששמעתי את זה, אמרתי לו, למה אתה לא מסביר את זה? זה אומר לי, לא רוצה להסביר, עשיתי מעשה טוב, אני צריך להסביר את זה ברשת אותו. כן. זאת המציאות החדשה שאתם מתמודדים איתך. היי, בוקר טוב, אתה צריך להסביר את עצמך, כי אם אתה תסביר את עצמך, יסבירו בשבילך. האמת שגם אני הסתלבטתי על יאהב ועל השטאפ, ועכשיו שאני שומעת את הסיפור מאחורי, אני מתנצלת. אין, הוא פשוט לא מובן, מסכן, באמת. ממש, ממש מתנצלת. אבל מה איתנו, לשאלתך? נכון. אז אני גם באח, היה לי מאוד קשה, אני בן אדם שמאוד רגיל להיות בזוג, היה לי מאוד מאוד קשה גם לשים את הגבול. אז כרגע זה לא קורה. אוקיי. היה לי מאוד מאוד קשה ללכת ולדבר את הדברים, אני בדרך כלל מורידה את הראש והולכת נטו עם הלב ועם רגשות שהם מאוד מאוד אימפולסיביים, והפעם אמרתי לעצמי כאילו חשוב לך, תעצרי שנייה, תשימי ברקס, תתרכזי שנייה בעצמך, כי זה יותר מדי, הלחץ שעשו עליי בשביל, אתם יאהב או לא, אתם יאהב או לא, אתם יאהב או לא, גם שאתם יוצאים עם בן אדם ביום יום, אתם לא או איתו או לא איתו, תנו שנייה כאילו להבין, אנחנו היינו בתוך הבית, סבבה, קצת פרטוט, החזקנו ידיים, וואו, עם כמה אנשים, כאילו, לא הבנתי. לא יודעת עדיין. תתנו לי רגע, והלחץ הזה לא עשה לי טוב. מה שאנשים לא מבינים, ואני חייבת רגע לקפוץ לדייק אותך, זה שבתוך בית האח הגדול, כל רגש מוכפל פי מיליון. אתה, יש, ומהשיעמום אגב, שזה באמת, זה קורה, את יכולה להימשך כפרה להציץ, להציץ בבית, את יכולה להימשך. אני לא חושבת שזה היה סתם, אני פשוט חושבת ש... אני לא חושבת שזה סתם, אבל יש פער כל כך משמעותי בין החיים בבית האח הגדול, לבין פתאום המציאות שמכה בך, שדברים כאלה, את יכולה לצאת בתחושה מסוימת, כמו שאמרת לי בריאיון שלנו אחרי היציאה, שאמרת לי, כן, נראה לי, בוא נראה, בוחנים את זה, מסתכלים את זה. ואז בחנו, הסתכלנו, ופתאום את מגינה שלא. הרגשתי שלא בא לי. לא בא לי שהוא יצטרך לרקות עכשיו שבועיים, שלושה חודש, בשביל לתת לי את הספייס, בשביל שכאילו כל מיני, הוא מאוד הבין אותי, הוא לא לחץ עליי, הרשת לחצה עליי, אנשים סביבי לחצו עליי, איזה מיותו לחצה עליי, כי אני הייתי צריכה כאילו להבין מה אני עושה. ולא רציתי שהוא כל הזמן יצטרך להגיד לעצמו, טוב, אני לא אשלח לתודעה, טוב, ייקח לה את זה שלוש שעות להגיב, כי ברעיון ובזה, לא רוצה שבן אדם יישב ויחכה לי, אני רוצה שנייה, רק לשנייה, להחלים מהסיטואציה לבד, כי הסיטואציה עם יאב לקחה ממני את ה-30% כאילו אנרגיה. שגם ככה אתי מעט. הרגשתי שכל הזמן אני שמה אותו במשבצת, שהוא צריך לתת לי, לפרגן לי, לחכות לי, לא רוצה שתחכה, אני רוצה שתחיה, אני רוצה שתחיה טוב, ואז אם זה יסתדר, זה יסתדר במקום טבעי, לא במקום של כאילו בנינו רומן, ויאללה. חברים, לסיכום כרגע, it's a no, no for her. ואדר בנימה הזאת, במעבר חד, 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 הכי חד שהיה, די לשיחות האח הגדול. אמא. במעבר אל הדיון הראשון שלנו, מערכות יחסים רעילות. כאילו, זה שם האמצעי שלי. כן, וואו, איזה כיף שבאת לפרק הזה, באמת. תראי, אדר, לי יצא לראות במהלך עונת האח הגדול, באמת, אנחנו חייבות לדבר על זה, שנייה, שנייה, שנייה. לי יצא לראות שאת ממש ממש מתרגשת, מתלהבת מכל מיני פיגורות שנכנסו לבית האח הגדול, בין אם זה דניאל עמית, בין אם זאת אביבית בר זוהר. אסף גרני. קצת מעריצה, יצא לך מעריצה, אבל מעניין אותי, אני הבנתי כאילו מתוך זה שאת משוטטת ברשתות, ברור. את מכירה, obviously, בואי, אני אחרונה שתגיד, היית אומרת שזה משנה תודעה? כאילו היית אומרת, כמה הרשתות החברתיות תופסות אצלך חלק במהלך היום יום והחיים והעולם? אני, השקרים אני אגיד שזה לא תופס מקום, אני פשוט, אני חושבת שכולם התלהבו, פשוט, מותר לקלל? מותר הכל פה. אני שמה
רציתי שיראו שאני מתלהבת, רציתי שיראו שלא אכפת לי, שאני באמת, אני אוהבת את דניאל עמית, אני אוהבת את הנקודה, לא אכפת לי. בסופו של דבר, אין מצב שמישהו נכנס לבית, לא משנה אם זה אב הבית. ואת חוזרת איתי לבית. משנה, שנייה, אבל לא משנה מי, לא משנה מי, אתה מתלהב מעצם היותו. אז בסוף גם התלהבתי מהסיטואציה הזאת, וגם, כן, אני מתלהבת לראות בן אדם שמצליח, אני מתלהבת לראות בן אדם עם סי, אני מתלהבת. אז מעניין אותי אם את מתלהבת לראות בן אדם שמצליח, האם האינטרנט גרם לך להרגיש פחות טובה או פחות מוצלחת לעתים? לראות את ההצלחה ולראות את זה וכל אחד דופקת, את יודעת. אני מרגישה שלא, במובן הזה, במובן של הצלחה, אני שמחתי לראות מהצד, וללמוד גם, כי יש לי עסק. אז בסוף אני מסתכלת ואני אומרת, אשכרה, הם עושים את זה ככה, מעניין, טוב ותאהבתי, לקחתי את זה לעצמי, אני הצרכן, לא השוויתי את עצמי, אני חושבת שהיה לי קשה בקטע החיצוני יותר. ועכשיו שאת לא הצרכן, ופתאום האנונימיות הפכת לבטח טרלול שלם וקרקס של טראפיק? אני בשוק. הלם? אני בשוק. מה, כאילו... אני לא תכף להתמודד, מרגיש לי שכשכל כך הרבה אנשים אוהבים אותך, אז מאוד מאוד חשוב לתת להם גם משהו בחזרה כל הזמן. חד משמעי. ואני לפעמים מרגישה שלהגיד תודה, ושאני אוהבת אותם, זה לא מספיק. כאילו, הצבעתם בשבילי, עשיתם בשבילי, ערבתם עם אנשים בשבילי ברשת, שימחתם את אמא שלי, אני לא יודעת, כל מיני דברים קטנים שאנשים עשו, קטנים גדולים. זה מרגיש כאילו, תודה זה לא מילה מספיק טובה, ואני עדיין מנסה למצוא את הדרך, כאילו לתת בחזרה. אני אגיד לך מה, יש איזשהו, נגיד, אני יכולה לספר לך על עצמי, לצורך הדוגמה, שכבר כמה שנים עובדת, וגם כמה שנים בסושל מדיה, וברשתות חברתיות וכו', ואני יכולה להגיד לך שהיה לי איזושהי תקופה, בתקופת הקורונה. עברתי משבר מטורף בחיים האישיים, וכולם בבתים, וכולם סגורים, ואין עולם, ואין עתיד, ואין חלום, ואין כלום, סבבה, אין כלום. ובתקופה הזאת אני זוכרת שהדיבור בתעשייה היה, היו אנשים שכאילו נסקו למעלה, ניצלו את זה שהם כל היום בבית, ויצרו, ייצרו, ייצרו תוכן בטירוף, שאנשים רק רצו לצרוך משהו שיספק להם איזשהו אסקפיזם רגע, או איזשהו תחושה של נחת. ואני לא הצלחתי לעמוד בקצב הזה. ואני זוכרת שהגעתי לדיכאון, איבדתי, כאילו גם עברתי פרידה, גם נפלה לי איזושהי הצעה ענקית שהייתה כאילו בדרך אליי, שלא התממשה בגלל המצב ובגלל הקורונה, ופשוט אמרתי לעצמי, ראיתי כאילו את הפער בין זה שאני לא מצליחה לעמוד בקצב, לבין זה שאנשים מתקדמים ורצים הלאה. וואו. וניסיתי לשפר את המצב, את הרגשה שלי. אני זוכרת שכאילו דבר ראשון מה שעשיתי זה היה להוריד את האפשרות לראות לייקים. אני לא יכולה לראות. כן. וואו, גם האינסטגרם באותה תקופה ממש שינת האלגוריתם ואת החשיפה. כל היה אחר. אני זוכרת שממש הורדתי כי לא רציתי לראות. זה כאילו היה... פוגע לי בנפש, ואני לא מאמינה שאני אומרת את זה, כי בואי, בסוף אינסטגרם זה אחלה כלי, וזה מקום מדהים לייצר קונקשנים ולעשייה ולפרנסה ולתודעה ותקשורת וכל מה שאני אוהבת ומאדירה בחיים האלה, וגם לאנשים, בסוף אנשים זה כל הדבר הזה, זאת הרשת החברתית, אבל אני הרגשתי שאני פשוט נכנסת ללופ שלא נגמר. אבל זה קורה, זה הגיוני. הורדתי את האפליקציה, כן, אפשר להגיד באיזשהו מקום ש... אם מישהו או מישהי מרגישים, ואם גם לך עכשיו פתאום שאת בצד השני של המתרס, זה ירגיש לך טיפה אגרסיבי, או פתאום את תתחילי להרגיש, אני אקרא לזה בדידות, אוקיי? כי בסוף אנחנו רואים מספרים, זאת הרשת, אנחנו רואים מלא מלא מספרים, ופתאום המספר 700 כבר לא מספק אותך, ופתאום המספר 1000 כבר לא מספק אותך, ואת פתאום אומרת לעצמך כאילו, יואו, מה זה התחושה הריקנית הזאתי? את כן מצליחה להעריך, כי יש לי את הקהילה המדהימה שלי, ואת כל האנשים האלה שאני בתקשורת יומיומית איתם, אבל לא יודעת, פתאום אתה מרגיש עם עצמך, פאק, כאילו זה לא מספיק, אני לא כמו הגדולים, אני לא כמו החזקים, אני לא רצה חזק מספיק, הסוס שלי לא דוהר מהר יותר. אני כן מסתכלת על זה שונה. אני חושבת שאולי בגלל שאני... הייתה לך תחושת ריקנות פתאום, או שאת עדיין מרגישה עטופה מאוד? אולי בגלל שגם אני חדשה לזה, ולא ציפיתי לכלום, מרגיש לי שמה שיש זה מטורף. אני צופה את הנפילה שבאה בקרוב, והיא הולכת לבוא, ומדברים על זה, וזה ידוע, וזה משהו שקורה תמיד. אני חושבת שבאמת אין פה עניין של הכמות, אני מסתכלת על זה בצורה אחרת לגמרי, יכול להיות שזה ישתנה לי גם, אגב. אני אבל... במקום קצת אחר. ברור, את והתקופה בעניינים. למרות שתדעי לך שכל שיחה אישית פרטית נוקבת עם בן אדם שיושב בצד השני, בול, ואני מדברת ממלא. עם כולם, אני ממש עונה, אנחנו מנהלות שיחות, יש לי בנות באמת, אם אני מלא עולמיות, עולמיות של החיים, שאנחנו כבר מסתלבטות כאילו חברות שלי מהבית כזה, אז זה הרגעים שאני אומרת לעצמי, וואלה, בשביל זה אני עושה את מה שאני עושה, בשביל בדיוק השיחות האלה, אבל כן. אז פתאום את מעלה תמונה לפיד, ופתאום זה לא עובר איזשהו רף מסוים שיצבתי לעצמי בראש, ואז אני אומרת כאילו, יו,
זה עולב, כאילו איזה מאפנה אני, זה קורה. אז אני יכולה לראות עצמי שם עוד תקופה, כרגע זה מרגיש כאילו ממש עטופה בצורה לא רגילה, כאילו אני מרגישה כאילו ציפיתי, כשיצאתי מהבית, אני שמתי על עצמי את השריון, אמרתי, את הולכת לקבל כפות ושנאה וביקורת קשה, ויצאתי, כמובן שיש את הביקורת, הכל בסדר, אני מקבלת אותה כמו גברת, אבל אני חושבת שמתישהו זה יגיע, כי בסופו של דבר, כאילו, אהבה כוכבים נוחת, ואתה בסופו של דבר... מאמי שלי, יש לי דבר אחד להגיד לך, כוכבים יש רק בשמיים. בצדק זה רק כוכב. יפה מאוד. ושבתאי חתיך. חד משמעית, חד משמעית. מעניין אותי, יצא לך פעם להסתכל על מישהי פצצת עולם באינסטגרם, או בפלטפורמות מסוימות, ולהרגיש לא טוב עם עצמך? מה? בדוק. כן? אני... לא להרגיש רק, כמו להרגיש שאין לי סיכוי, אין לי סיכוי בכלל להיות בסקאלה הזאת, וסתם, נגיד עדן פינס, אני שרופה. מדהימה. היא גם אישיות, יש לה גם סטייל, והיא פצצת על בעיניי, ויופי כאילו... קיצוני. שונה, נדיר, אבל אני עוקבת אחרי מלא גם מחול. וגם כשאתה לא עוקב, זה רודף אותך. גם כשאתה לא עוקב, זה מגיע אליך איכשהו, דרך ה-for you, דרך הזה, דרך הזה, אתה רואה. כאלה שמדברות ואתה אומר, יו, היא מדברת, וכאילו, מה היא אמרה רגע? ואם אנחנו מפרקות את התחושה הזאת, נו. מה זה? אם את מתמצאת לי. זה. כי קנאה זאת מילה שאני לא אוהבת להשתמש בה. מה הקשר? ממש לא. זה לא קנאה, כמו שזה פשוט רגשי נחיתות, תשלחה עם עצמך, אולי אתה... כל אחד יש לו את הדבר הזה שמפריע לו. כל אחד. ויש אנשים שיש להם ביקורת עצמית מוגברת. נכון. את. את? של החיים. יואו. אז מעניין אותי. מה שדיברנו, מערכת יחסים רעילה. נכון, מערכת יחסים רעילה עם עצמך. להיות ביקורתי מאוד כלפי עצמך, זה חד משמעית מערכת יחסים רעילה עם עצמך. מעניין אותי, אבל אם כאילו בעקבות הביקורתיות שלך, או בעקבות דברים שראית ברשת, בגלל זה בחרת לעשות כאילו ניתוחים וכאלה? שפצורים? אין לנו בעיה עם שפצורים. לא. אני גם משופצרת. באמת? בטח. עשיתי אף, אף אחד לא יודע, הנה עכשיו. מה? כן, עשיתי אף בגיל 15. מה? מי עשה את הדבר הזה? זה ממש ממש צעיר, כן, זה נראה טבעי, כי אמא שלי ישבה על הדוקטור, אמרה לו, אתה לא נוגע לה בנחיריים, אבל כן, אני עשיתי, היה לי אף ממש גדול, והיה לי רווח בשיניים, באמת, הייתי יכולה כפר הקש ברווח. היית יפה. וסגרתי את הרווח, ואני מדשות, כאילו, מה שאני זוכרת עצמי. מה, כאילו, אני חושבת שכשהזמנים משתנים, אז גם אנחנו צריכים להשתנות איתם, אז פעם זה היה מטורף לעשות ניתוח, היום הטכנולוגיות השתנו, הסיכונים השתנו, התוצאות הרבה יותר יפות, הרבה יותר עושות את זה. אני לא חושבת שצריך לרדוף אחרי זה, אבל אני חושבת שאם יש לך את האפשרות ויש לך משהו שמפריע לך, אני באמת מאמינה שכדאי, ולמה לחיות עם משהו, כאילו, יש את הצד שאומר, טוב, תשלמי עם עצמך, זו את. יש דברים שאני אומרת, סבבה. יש לי עריכיים, תמיד יהיו לי עריכיים. מחבקת, שרופה, פעם לא יכולתי להסתכל על עצמי על הרגליים. וואלה. כן? יש לי דברים, כל מיני, כאילו, הייתי עושה המון דברים, כאילו, שהייתי מתחרפנת מהם. כן, הייתי שטוחה. ציטי ציטי. כן, הייתי שטוחה ועשית ציטי, זה היה זה. והרגש יותר טוב אחרי זה? ברור. כן? כאילו, לקח לי המון זמן להחליט, גם כאילו כל אחד נותן לך את הדעה שלו, שאת לא ביקשת, לא, אל תעשי ציטי, בבקשה, אל תעשי, את תהיי גדולה. יו, איזה כיף לשמוע. אם יש משהו שאני תמיד תמיד חושבת, זה שכל הנשמות הטובות, וכל מי שאת מבקשת ייעוץ, באמת, אם זה לא כאילו כזה אימא, או את יודעת, משהו כזה ממש ממש שלך ופרטי, זה ממש צריך לבוא מהבפנים, זה ממש את צריכה להיות סגורה עם עצמך, ולדעת שזה זה. אני יכולה להגיד לך שבנוגע לניתוח אף שלי, כל החיים שלי, אימא שלי, ואני היינו מדברות על זה שיום יבוא ואני אעשה ניתוח אף. ובתור ילדה הייתי אומרת לה, לא, אני מפחדת, פחדתי. בואי, זה מפחיד, ניתוח. ניתוח נראה לי הכי מפחיד. ניתוח, אימא לזה פחד. מפחיד. ואני לא אשכח ש... ואני באמת בן אדם, אני חושבת שבקטע הזה היה לי טפו טפו חמסה, באמת. מזל, אני לא... אין לי שנאה עצמית. אני לא שונאת את עצמי. תמיד יצאתי ממקום ומנקודת הנחה שאני אוהבת את עצמי, וזאת הדרך להתהלך בעולם, כאילו... אני חושבת שלאהוב את עצמך זה אחד הדברים הכי חשובים שיש. תמיד היה לי ביטחון, תמיד היו לי חברים. ואני לא אשכח שהיינו, סיימנו כיתה ת' וכל החברות כזה ישבו ודיברו על התיכון ועל בחורים ועל זה ופשוט הלכתי הצידה, מתקשרתי לאמא שלי ואמרתי לה, עכשיו תקבעי עם הרופא, עכשיו אני באה לפגישת ייעוץ, אני רוצה לעשות את זה. וזה בא, אבל ממקום שלי אני החלטתי. אף אחד לא אמר לי, אף אחד לא יעץ לי, בחיים לא שמעתי תגובות מזה, והיינו מדברים על זה במאמר מוסגר בבית, אני ואימא, סבבה. ואני לא אשכח שבקיץ אחד עשיתי ניתוח אף, הורדתי את הגשר, שמתי עדשות, צבעתי לבלונד, צבעתי לבלונד, היה לי שיער חום עד התחת, צבעתי לבלונד וקיצרתי את השיער עד הכתף. וכך חזרתי לכיתה י'. מי זאת? מי זאת? מי זאת? המילה חדשה. אבל הרגשתי טוב, המהלך הזה בא מתוך הלב שלי, מתוך העצמי שלי. עכשיו, זה נושא מאוד רגיש, כי בסופו של דבר אנחנו...
בעולם שאנחנו לא יכולים לקדש אידיאל יופי, שקשה, שצריך כאילו לעבור ניתוחים, ללכת לרופא בשביל לקבל אותו, כן. מאוד קשה, וזה משפיע על כולנו, וגם, אני מודה, אני גם בן אדם, זה מאוד משפיע עליי. אני חושבת שזה לא מקום של אף אחד להגיד... איך את מתמודדת? בעד או נגד. איך את מתמודדת? עם אידיאל היופי? כן, אם עכשיו את רואה משהו ברשת שמפריע לך, או שאת אומרת לעצמך, כאילו, פתאום תוקפים אותך רגשי נחיתות הלב וזה, איך מתמודדים? אני נגיד מורידה לייקים, מעדיפה פחות להסתכל, מדלגת, יש דברים שמפריעים לי גם. אני פשוט מתמקדת בעשייה, כאילו, הייתה לי ילדות מוזרה, כן, וכל יום כולם היו מתעסקים בדיוק בדברים האלה, ואני הייתי, לא דיברנו על זה פה, אותה תקיסי גלגלים וכו. אז אני הייתי, הראש שלי נכנס למות של פרופורציות, יש לי מאוד... יש לי יכולת מאוד מאוד טובה להסתכל על התמונה המלאה. ולדעת שהגרס לא always greener on the other side. Not always. לא תמיד. נכון. ופשוט להסתכל ולהגיד, טוב, דברים שרואים מכאן לא רואים משם, את בעולם שלך, עושה את הכי טוב שלך, את מתקדמת, ואם יש משהו שמפריע לך וחורה לך באופן עקבי, ומשהו שאפשר לתקן אותו, וזה משהו שאת שלמה איתו, אז תעשי. כל אחד והזה שלו, יש כאלה שאומרים, אני מקבל את עצמי וביי, מושלם. אתה לא מצליח לקבל את זה, זה מטריד אותך, זה מוריד אותך, אני אישית בעד לשנות. ואני תמיד אומרת שבסיטואציות כאלה, אם משהו מפריע לי או מטריד אותי או יושב עליי, אני תמיד אפנה אל עצמי קודם כל, ואני אשאל למה. כן. למה, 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 אחפור עוד פעם, למה, עוד פעם, למה, למה, זה מפריע לי, למה זה מפריע לי, עד שאת מגיעה לשורש של הבעיה. ובנימה הזאת, אנחנו נעבור אל הפינה האחרונה שלנו, אדר, בוא נעבור 40 דקות, כאילו כפר מצמצתי. אדר, מי מספר לכם? היום הדר מספרת, והנה היא, והסיפור שעוד לא יצא לנו לשמוע, אדר, הבמה שלך. וואו, טוב, אז למה הגעתי לבית האח בערך? למה הגעת לבית האח גדול? אמא שלי בתיבה אתמול שאלה את זה. די. אמא שלי כתבה, למה אדר נכנסה לך? אני כבר אוהבת את האישה, גברת גיאור. אז ככה, בעיקרון, אני לא ידעתי שאני נכנסת לאח עד איזה שבוע לפני. כאילו, זה היה דקה 90. וואלה. לא היה לי זמן להיערך, לפתח ציפיות, שום דבר. עכשיו, הרבה פעמים כאילו פנו אליי. זה לא היה בכלל שאלה. אבל הפעם הייתי במערכת יחסים רעילה. רעילה. אומרת, אומרת. אז בפועל, אני לא ידעתי שאני במערכת יחסים רעילה, עד שכאילו יצאתי ממנה. מה היו סממנים? הגבוהים היו ממש גבוהים, והנמוכים היו ממש נמוכים. הרבה בעיות של אמון מהצד שלו, כשלא הייתה סיבה בשום צורה. תחקורים, הייתי צריכה להתמודד עם המון, המון המון רגשי נחיתות, ועם מצבי רוח, אבל הזויים של כאילו 3-4 ימים, מה הדיפרסיוש. וזה הסתכם בזה שהוא, אני גיליתי שהוא בגד בי. וואו. אני גיליתי על פעמיים, סביר וואו. שיש יותר, אני סלחתי. סלחת פעם אחת, ואז בפעם השנייה... יפה. ובפעם השנייה קיבלתי את החלסטרה, והתקשרו אליי מרשת, זה היה שבוע לפני, אמרו לי, נו, אולי תבוא, אמרתי כן. אבל יש סיפור ספציפי עם החלסטרה השנייה שאכלת. טוב, עם שתיהן, האמת. בעיקרון, אני התעלמתי מכל הדגלים האדומים שהיו בדרך. מעניין אותי למה. היית מודעת או שכאילו בדיעבד? בתת מודע. אדם ממש בתת מודע. אני... כשאני מסתכלת על זה לאחור, אני אומרת לעצמי, פשוט היה לך כיף. כאילו, זה מערכת יחסים שהיה לי בה הכי כיף. או שגם אם תקני אותי, אם אני טועה, באותה תקופה, את חזרת מארצות הברית. חזרתי. אחרי מגורים ממושכים שם. חזרתי. הייתי במצב לא הכי טוב כשחזרתי מארצות הברית. לא בשביל משהו, פשוט נורא עליתי במשקל. איזה 14 קילו. וואו. כן. ופיתחתי אקנה מטורף. והייתי נורא עבודה. בחיים שלי, מה אני רוצה לעשות, מה, מה קורה, איפה אני, מה, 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 נדלן, סטארט-אפים, איזה, אני חנונית הרי, אבל לא ידעתי מה אני רוצה, וכאילו ציפיות מאוד מאוד גבוהות ממני כל הזמן, גם לאורך התואר הייתי בטופ, הגעתי לברקלי, כאילו, על הנייר הייתי מצוינת, אבל בפועל שהסתכלתי במראה, אמרתי כאילו, חוץ מציונים, מה יש לך? מה זה? וואו. ונכנסתי למערכת יחסים מתוך מקום שהבן אדם ממש ממש התלהב ממני, ראה אותי, חשבתי ככה. פתאום הרגש שרואים אותך. וגם היה לי כיף, כי הייתי תמיד עם גברים נורא רציניים, סמכותיים, כמו שאמרנו, נורא רציניים, טיפוסים כאלה ששונאים את כולם ואוהבים אותי. והוא היה נורא חברמן, אבל בקטע של כל העולם אוהב אותו, ואני יכולה לראות למה הוא חמוד ומנומס, הוא מצחיק, הוא בן אדם של אנשים כאילו. כן.
וכשהכרתי אותו, היה לי כיף, רציתי קצת להקליל מעצמי, רציתי לקחת את החיים טיפה יותר באיזי, אהבתי שהוא התלהב מכל דבר שאני עושה, שאיך שנראיתי, זה לא ממש, מהמקום הכי כאילו אנושי בעולם, הכי אנושי בעולם, שאני לא רגילה להיות אנושית, אז זה קצת היה לי מוזר, ואפילו לא ראיתי את זה. את מאוד אנושית מתוקה שלי, יש לי הרבה לחדש לך, את סופר אנושית, אבל יחד עם זאת את גם מאוד ריאלית, ואני נורא נורא יכולה להבין את זה, ולהזדהות עם זה, אבל כאילו את חושבת שמהמקום הרעיל שלך, שחזרת לא בטוב, ועבודה קצת, ולא מופסת וזה, ואני אפילו לא מייחסת חשיבות למשקל, כי זה ממש, זה לא מעניין. לא מעניין. אבל אז זה עניין אותי. זה עניין אותי. אותך עם עצמך, כי את היית במערכת יחסים רעילה עם עצמך. וכנראה שקצת התעללת בעצמך, ושאלת קצת יותר מדי שאלות. כן. ומי אני ומה אני, ומה אני עושה בחיים, ויש לי ציונים, אבל חוץ מזה אין לי כלום, ותראי איך את נראית את זה, אני יכולה להבין, בואי, אנחנו כולנו עברנו. זה הנקודה ממש נמוכה בחיים, וזה הוביל אותי להחלטות לא נכונות. ואז נכנס למערכת יחסים שגם היום בדיעבד את יודעת להגיד שהייתה רעילה. היה בה הרבה דברים שהם, כאילו היה לוב בומינג, שזה בעצם בהתחלה ממש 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 להיות על זה, ותוך 10 ימים להטיס אותי להכיר את ההורים שלו, והטיס גם אותם, וסתגר כאילו בארצות הברית ממש, כאילו מתחילים להטיס אותי לארצות הברית תוך 10 ימים של יציאה. Mm-hmm. כאילו בדיעבד לקחתי את זה כמחמאה, אבל היום אני יודעת להגיד שזה לא טבעי וזה לא הגיוני. Mm-hmm. העריבים היו מאוד קיצוניים, על דברים מאוד מאוד קטנים, היו הפחות של הלייף, היו הרבה שאלות מוזרות, כאילו, הרבה תשאולים, עברתי תשאולים, באופן שבועי. חקירות. אבל לקחתי את זה כטוב, הוא אוהב אותי. הכי נורא זה סיילנט טריטמנט, שפתאום לא מדברים איתך, נעלמים לך. את יודעת מה הכי נורא? מה? כשאני כבר עברתי לסיילנט טריטמנט, כי אני... פשוט לא צריך לדובב את עצמך. פשוט לא היה לי כוחות באיזשהו שלב, ואני חושבת שזה מה שחרפן אותו. כי מאוד מאוד אהבנו אחד את השני, כולם אהבו אותנו ביחד, היה לנו כיף, המשפחות אהבו אחד את השני. זה היה כאילו לחתונה, כאילו לא צריך להציע לי. כן. הוא היה צריך לצאת לי בשביל השביעי השנה, כאילו. וואו. כן. ומה קרה? אז הוא בגד לי פעם אחת. הייתי במשחק הדורסל שלו. ומישהי פשוט נדבקה אליי קצת, ולא הבנתי כאילו בווייב מה הולך. פעם ששאלה היא שאלה אותי, כאילו, בשביל מי את פה? כאילו, באתי לבד למשחק הדורסל, אני כמעט מעט קשורה. אז מה נשמע? אז אמרתי, זה שפה, זה בעלי. בצחוק. אבל כאילו זה. אז עשה לי ככה. וואו. אני כזה, לא הבנתי. ואז אמרתי, לא, לא, כלום. אני כזה, מה לא, לא, כלום? מה קורה? מה זה המבט הזה? אימא. לא, הכל טוב. הרגשתי בבטן כבר את האגרוף, כן? אימא. בואי נשב, היא אומרת לי, פותחת את הטלפון. חשכו עיניי, חשכו עיניי. במשחק, הדורסל. במשחק. אימא, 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 אימא. הייתי מתעלפת. גם באתי חולה, היה לו משחק נגד הקבוצה הקודמת שלו. מה עושים? מה עשית? מה עושים? מה עושים? שיתוק. רק אמרתי, תקשיבי, אני לא במצב לדבר. לקחתי את הפלאפון שלי, צילמתי את כל מה שזה דרך הפלאפון שלי, את הפלאפון שלה, שיהיה לי, כדי שלא פתאום יהיו פערים. שוב, לא יצאתי החוצה. איך זאת מערכת יחסים רעילה, הוא יכול פתאום להפוך את התמונה. אז הוא פשוט היה אחד הזויים אחר כך, אבל לא משנה. פשוט יצאתי החוצה, היא רצתה לבוא איתי, תודה רבה. לא. עמדתי בחוץ בגשם, אולי איזה חצי שעה. ככה פשוט רוקדת בגשם של אמילי, אז אחי זה, כאילו, עמדתי בגשם, הייתי בשוק, ככה, שיתוק, ואז קשרתי לחברה שלי הכי טובה, דנה, היא באה, לקחת אותך, כדור שירגיע, עם גומי, עם זירו, הכל, פשוט התקף חרדוש, זה אחד, זה היה, זה היה מטורף, זה היה מטורף, הלכתי ישר משם לבית שלי ושלו, גרנו ביחד, להרוז את הדברים, לקחת כמה דברים בקטנה, כאלה שם בית, כאילו לא היה לי איך לעשות את זה, כבר גרתי ביחד, לקחתי מלא דברים שאני חייבת, היפור שלי, את הנעליים שלי, מת כמה היית? ממש לפני שנה כזה. 24. אז ביי, זה היה מטורף. נפרדנו, טסתי אחרי איזה 3 ימים לתאילנד. אני לא מעבר עליי, הייתי בהתקף, אבל ידעתי בלב שאני סולחת לו, אבל לא רציתי שהוא יראה שאני סולחת לו מהר. אני חושבת שבדיעבד... את היית חוזרת שוב? תתחוזרת עכשיו? לא, אז. חזרתי. אז זאת הייתה הבגידה הראשונה. הראשונה זה המטורפת ביותר. זאת שראית בחורה במשחק כדורסל לידך ואמרה לך שכאילו הבן זוג שלך? אז הוא לא הבן זוג שלך, הוא שלנו. היא גם ידעה שיש לו חברה, אז והיא לא האיש, היא לא משנה, ביי. היא שלחה לו, break up with your girlfriend because I'm bored. שלחה את השיר הזה של אריאנה גרנדה. וואו. מושלמת. אני קצת לא יודעת איך להגיב לסיטואציה. משיקות. קצת לא יודעת להגיב. אז כששמעתי את זה, הייתי בשוק בהלם תרבות, טסתי לתאילנד, ידעתי כל הזמן הזה שאני הולך לסלוח לו, פשוט ידעתי ש... כבר באת מוכנה לסלוח לו. פשוט הראיתי לו שלא, הוא רדף אחריי מלא, ופשוט, אני חושבת שהמערכת יחסים הרעילה לא הייתה רק איתו, היא הייתה המון מול עצמי, שסיפרתי לעצמי שגם ככה יבגדו בך. וואו. אז עדיף שתסלחי עכשיו,
ותבנו, ויהיה לכם סיפור, ואת מכירה הרבה זוגות שזה קרה להם, והם עדיין זוג, זוג חזק. אחרי הפרידה, אחרי שהחלטת לקום ו- ולעזוב, הטיפול, שלב ההחלמה כביכול, השנייה. היה שלך, הראשונה, השנייה, לא משנה, כי אני בטוחה שעבר תהליכים עם זה עצמך. זה היה יותר שלי, ברור, כי... זה היה שלך עם עצמך. כי אני הבנתי ש... מאיפה זה התחיל? הבנתי ש... אדר טובה, אדר מוצלחת. אני... אדר נכונה, אדר, יש לה מלא מקום בעולם הזה. את יודעת, אני פשוט, עד עכשיו מחלימה, אני אשקר מנגד שהחלמתי. בגלל זה, זה אחת הסיבות שגם דיברת על זה עם יאב, כאילו שאני צריכה רגע. וואו. אני חושבת שבאופן הכי עלוב, פתלוב, אני ברחתי מהסיטואציה. הרגשתי שמאוד מאוד קשה לי להתנתק ממנו, כי הייתה אהבה מאוד גדולה, ואמון בעיניי זה הרבה יותר חשוב מאהבה, respectfully, אז פשוט, כשקיבלתי את הטלפון הזה, מראה שזה היה מטורף, אני פשוט דיברתי עם אלוהים בכל רם, הייתי, אהבתי אותו מהאוטו שלי, זה הפעם השנייה. בפעם השנייה. אהבתי אותו מהאוטו שלי, אמרתי אותו גזגז לי מהאוטו, סלי מהפנים, אפילו לא בכיתי, הייתי בטירוף. אהבתי אותו, ואז עוד לא יצאתי מהחניון שהיינו בו, אני פשוט אומרת, אלוהים, בבקשה, תעשה משהו, אני לא מסוגלת. אלוהים, תעשה משהו, תוציא אותי מהסיטואציה, אני לא מסוגלת להתמודד. כל רם, אני יודעת בעצמי, כאילו, בכניסה של החניון חשב שאני מטורללת. וקיבלת טלפון מהפקת האח הגדול, והחלטת להיכנס. כן. והחלטת להיכנס. ואז אני שבת ככה, והמכונה כבר בלעה לי את הכרטיס של החניה, כי אני פשוט שבתי שם, אמרתי, מה אני עושה? נכנח הגדול. מה אני עושה? הולכת. ושאלה בבטן הרגשתי שאם אני לא בורחת ממנו, אני לא אבין, אני הייתי חייבת להתרחק מהתמונה, כי כשאתה מסתכל על משהו ככה, אתה לא רואה אותו. אני להגיד לך משהו, גם אם לא היית בורחת כביכול ונכנסת לאח הגדול, שעזבי שבעיניי הייתה לך חוויה מעצימה, מדהימה, מפתחת, הורסת הבריאות, היית מהממת. אבל בלי קשר, אני בטוחה, בטוחה, בגלל שאת בן אדם מאוד אינטליגנט, שהיית מצליחה להגיע בסוף בכוחות עצמך לניתוק הזה, להתגברות ולהחלמה הזאת, כי אני חושבת שכל בן אדם שנכון בראש שלו לייצר איזשהו תהליך עם עצמו, לקבלה עצמית, לאהבה עצמית, באמת, כי בסוף אנחנו מתנהלים בעולם, אבל המערכת יחסים שלך עם עצמך היא הכי חשובה. אני חושבת... את הולכת לישון עם עצמך בלילה, את ישנה בגוף שלך, את קמה בראש שלך, את במחשבות שלך. אז תראי, איזה מאלף זה. את היית עושה את זה גם ככה בעיניי. קיבלתי את השיעור הכי גדול שיש, כי מתוך להיות עטופה ומערכת יחסים, אז בשביל את הרעילה, הייתי בבית והייתי לבד. אז הייתי חייבת להתמודד עם עצמי. ואם היום יש לי גרף, ואני שואלת איפה הדר במד ההתקדמות שלה, לקבלה עצמית ולהחלמה מהחוויה מזעזעת הזאת שעברת. אני שנייה לפני הסוף, אני מרגישה שעצם זה שאני מסתכלת במראה, ואני באמת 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 נהנית, ואני מסתכלת הכי מצחיק שבראיון הראשון שלי הביא אותי למקום שמו עמדתי ובכיתי בגשם, עמדתי באותו מקום, ממש באותו מקום איזה 10 דקות, ופשוט הבנתי שאני פשוט לא אותו בן אדם, ועברו כולה 4 חודשים. אני לא אותו בן אדם. וואו. אז... אני שם, אנחנו עוברות את זה ביחד, אני גם מדבר על זה מלא. זה מדהים בעיניי. זה מדהים בעיניי, אנחנו באמת עוברות את זה ביחד, בסוף כולנו אותו הדבר, את עבר תהליך מואץ, אבל אנחנו זכינו ליהנות ממנו ומהדרך. וואו, אדר, אימאלה, I'm blown away, אני מתה עלייך, אהבתי אותך לאורך כל העונה, ריגשת אותי, הצחקת אותי, היית סופר חריפה ואינטליגנטית, שזה אחד הדברים שאני הכי מעריכה בבני אדם ever. חושבת שהייתה לנו היום שיחה משמעותית על איך לקבל ולאהוב את עצמנו, איך להתנהל ברשתות החברתיות, וגם איך לצאת ממערכת יחסים רעילה בחסות אדר, במי מספר לכם. אז קודם כל תודה לך, ותודה רבה שהגעת לפה היום. היה ממש כיף. ובנימה אופטימית זו, אני רוצה להגיד תודה רבה לצוות הפודקאסטים של עוד יותר. תודה רבה לשחר חיים מוביץ' על העריכה וההפקה, לגל אוהב ציון על תפעול האולפן, ותודה רבה לכל המאזינים שלנו שהאזנתם והאזנתן. אני באמת מקווה בנימה הזו לימים שקטים יותר, נסראלו שמת, נסראלו שמת, זה כבר סימן מעלם, אבל כמובן שהחטופים שלנו אנחנו לא נעצור ולא נרגע עד שיחזרו בבריאותם, שלמותם ובשלומם הביתה, קודם כל ודבר ראשון, ולחיילים היקרים שלנו שילכו לשלום ויחזרו לשלום, אמן. ובלי קשר לכל העוקבות והמאזינות היקרות והמאזינים, בואי יש גם גברים, דברו איתי באינסטגרם, שתפו אותי על הסיפורים האישיים שלכם, על מערכות יחסים רעילות שלכם עם עצמכם, שלכם עם חברות שלכם, עם בני הזוג שלכם, אני אשמח יותר לשמוע, וכמובן בפינת העוקבים הבאה שלנו, גם תיקחו חלק, אוהבת אתכם מאוד, וניפגש גם בשבוע הבא עם מי מספר לכם, תודה רבה. מי מספר לכם? אני צריכה טיעון יציאה, נכון? צריך להיות... עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. הוקלט באולפני אודיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל. אודיו.